תודה לשר הנגבי. אנחנו יודעים שהאירועים האחרונים לא פסחו גם על הגליל. כבישים חסומים, והמערכת הלאומית שלנו הייתה מופתעת מהאירועים, למרות שכבר היו אירועים בשנת 2000. בכל זאת כביש ואדי ערה היה חסום, והוראות פתיחה באש מתאימות למציאות המשתנה. קשה מאוד לתת החלטות בשינויי כיוון כאלה, ולוקח זמן למדינה, למשטרה, לצבא. מבצע חומת מגן היה אחרי שנתיים של פיגועים של מאות הרוגים בישראל, ורק אז השתנו הוראות הפתיחה באש. כנ"ל האינתיפאדה הראשונה, 3 שנים עד ששינו את הוראות הפתיחה באש. עכשיו אנחנו מקווים שגם מערכת המשפט, מתוך הלחץ שיבוא מהציבור, תדע לשנות את הכללים כדי שנוכל להכריע. אני מזמין את הרב אליהו. בכבוד. שלום לכולם. שלום. ברשות הרב הגר, הרב לוינשטיין, הרבנים, ראש המכינה ברמלה. לוד. השם ישמור אתכם בכל, מכל, כל. אני לא יודע אם יש יום יותר מתאים להיפגש יותר מהיום הזה, כי אני חושב, אני לא יודע אם הקימו את המכינות מתוך הכנה לרגע הזה שבו המערכת, גם המשטרתית וגם הצבאית, לא יודעת מה לעשות. פשוט לא יודעת מה לעשות. אני ממש הרגשתי שהייתי בלוד השבת את הפסוקים שאני אומר אותם כל יום בתפילה. כל פעם שאני אומר אותם הם קצת מציקים לי, אבל הם חלק מהאמירה של דוד המלך. זה שאמר ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. זה שאמר ללמד בני יהודה קשת, בשונה ממה שהיה עושה שאול, שהוא הבין שצריך צבא ואתה לא יכול לבנות מדינה עם חרב לשאול וחרב ליונתן. הוא הבין שצריך להקים צבא עם נשק, עם קשת, והוא אומר לא בגבורת הסוס יחפץ ולא בשוקע איש ירצה, לא שכיבות צמיחה ולא חץ שלוש, לא טנקים, לא נגמשים, רוצה אדוני את יראה ואת ים יחלין וחסדו. מה, ביטלנו את הצהל? אם זה לא מספיק, יש עוד מזמור שאנחנו כולם אומרים בשבת. אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח. שקר אסוס לתשועה וברוב חילו לא ימלט. מה הפתרון? הנה אין אדוני אל יראיו למייחלים לחסדו. מה אומר דוד המלך? הוא לא מערב לנו את כל העקרונות והיסודות? מה אומר דוד המלך? דוד לא אומר שלא צריך צבא.
הוא אומר שצבא בלי ערכים הוא לא שווה כלום, הוא שקר. ואתה רואה את משטרת ישראל עומדת מצוידת, כל שוטר עם שכפץ וכסדה ונשק ואש חיה ואש גומי וכדורי גומי וכדורי ספוג ומכתזיות והכל, ולא מסוגלים לעצור את הפורעים. אתה רואה את צה"ל, שהוא אחד משמונה המעצמות החזקות בעולם, לא מצליח להכניע את החמאס, מקבצי הנדבות הגדולים ביותר בעולם, חצי מובטלים וחצי מקבצי נדבות. ישראל לא מצליחה להכניע את הפלסטינים, חיילים עם נעל הספורט. יש לך את כל הנשק בעולם, יש לך חץ שלוש, יש לך מטוסים שאתה מייצר, טנקים שאתה מייצר, הכל, מודיעין אינסופי, מוח, לא מצליח. למה לא מצליח? כי אתה לא תופס נכון את המערכה. שמענו מקודם שהרב סיפר על חומת מגן, איך לקח לצבא שנים שאנחנו חיינו בתוכם, אוטובוסים מתפוצצים ומדקלים לך סיסמאות קורבנות שלום. אבל אתה מבין, אבל אנשים, אתה לא קורא את המציאות, אתה לא קורא את המציאות. יורים על ירושלים, אני זוכר את זה, הרב אגר זוכר, הרב לוינשטיין זוכר, יורו על שכונת גילו בירושלים. צה"ל אומר, אני לא יכול שום דבר לעשות. היו הפגנות, לא לצה"ל לנצח. אומר הרמטכ"ל, דן חלוץ, עשיתי כל מה שביכולתי. מה, אנחנו עיוורים? שטנקים יורים לשטחים פתוחים? מה קרה להם? מה קרה עכשיו? איך ייתכן שהמפכ"ל, שהוא גיבור ישראל, לא קורא את התמונה? הוא לא רואה ששורפים לו תחנות משטרה, רכבי משטרה, זורקים אבנים, בקבוקי תבערה, שורפים בתים, צועקים בדם ואש נפדה את פלסטין. בדם של מי? הם הוכיחו. באיזה אש? הם הוכיחו. איזה פלסטין? לא אולן מורה, לוד, חיפה, תל אביב, ירושלים, על זה מדובר. אתה לא קורא את המפה? ודאי שהוא קורא מפה, אבל הוא מפחד מהמפה, כי המפה אומרת שזו מלחמה ערכית, ובכלי הנשק של משטרת ישראל אין רימון ערכי. אין נשק ערכי. יש נשק סוס, שוק. ועכשיו אתם נקראים לדגל. עכשיו התחמושת שיש לכם, שרכשתם בישיבה, שתמשיכו לרכוש, היא התחמושת המנצחת. כי המלחמה פה היא מלחמה ערכית. הם קוראים למערכה הזאת חרב ירושלים. אנחנו לא קוראים לזה המלחמה על ירושלים, כי זה נשמע דתי מדי. שומרי החומות, למרות שהמלחמה התחילה ביום ירושלים. והדגלים כולם הם כן ירושלים, כי בסופו של דבר מלחמה מנצחים בערכים, בערכים. אני יודע שהעיניים רואות אחרת, העיניים רואים סוס, שרירים, טנקים, אבל בסוף זה ערכי.
זה תלוי באמונה. ואנחנו היום נקראים את האמונה שלמדנו להנחיל למפכ"ל, להנחיל לממזים, לרמטכ"ל, לדעת שרק עם זה מנצחים. אני זוכר המחשה לדיבור הזה שראיתי בהיותי, לא בגלכם, בן 10, ששת הימים. יש אירוע שכולם זוכרים, כולם זוכרים את שחרור ירושלים, כולם זוכרים את המבצע מוקד שבו מטוסי ישראל מצליחים להכניע את חיל האוויר המצרי, הירדני, הסורי, בכמה שעות. שוב, המטוסים הישראלים היו הרבה יותר חלשים מהמטוסים המצרים. להם היה מיג 19 ו-21, לנו היו מטוסים, חלקם גרוטאות ממלחמת העולם השנייה. אבל בתחכום. לא יראת שמיים, תחכום. תחכום, עוז, פיקחות. ניצלו את כל הכישרונות שיש לעם ישראל. היום התחכום לא יעזור. היום צריך משהו, דרגה נוספת. רוצה השם את יראיו ואת המאחלים לחסדו, שבחי ירושלים את השם, הללי אלוהיך ציון. זה מה שצריך. עם זה מנצחים. אני זוכר בששת הימים, אחרי מבצע מוקד, כל מדבר סיני היה מלא טנקים. חלקם החדשים ביותר בעולם, קראו להם אז סטלין, 20 סנטימטר פלדה בחזית. לצהר לא היה פגזים שיודעים לחדור שריון כזה. 1,007 דיוויזיות, 1,000 טנקים, עשרות אולי מאות אלפי חיילים, מוכנים להיכנס לבאר שבע, אשקלון, אשדוד, להשמיד, להרוג ולאבד בכל דור ודור. הנה. מה קורה? ביום השני למלחמה, כ"ז אייר. משהו רוחני, לא משהו פיזי. כי משהו פיזי שינצח לא היה לנו. לא היה בארסנל הצבאי. אבל היה משהו רוחני וזה ניצח. תיפול עליהם אימת ופחד. בגדול זרועך ידמו כאבן. פחד נופל על הרמטכ"ל המצרי וכנראה גם על כל הצמרת, והוא נותן פקודה לכולם לסגת. הם משאירים את הטנקים החדישים האלה, את התותחים, את כל הנשק, ובבריחה מטורפת רצים לכיוון תעלת סואץ, והטנקים, הפלדה, הסוס נשאר, צהל לקח אותו אחר כך להשתמש בקרבות אחרים. ומה הפסדנו בזה? למה ביום כיפור בתחילתו הפסדנו? מהזכיחות, מהביטחון. היה ים של מודיעין שמלחמה הולכת לפרוץ. כן, הערכים המקולקלים, הזכיחות, היא הייתה בעוכרנו ונפלנו. וגם היום זה שם. באמונה מנצחים. אחר כך תשתמש גם בנשק. רוממות אל בגרונם, אז יש משמעות לחרב פיפיות בידם. אחרת אין לה משמעות. והיום בצהל צריכים אתכם כמו אוויר לנשימה. מכיוון שהיום עדיין עם ישראל לא זכה ללמוד כמו שאתם למדתם, והוא מפחד ממלחמת דת, שזה מה שקורה היום. היום אתה לא יכול לפתור את הבעיה בגלל שתוותר על יהודה ושומרון, כי הם רוצים את לוט ואת רמלה ואת עכו ואת חיפה, וכמובן את צפת. הם רוצים את הגליל ואת הנגב, הם לא רוצים רק את אלון מורה. איך נפתור את הבעיה? באיזה כלי נתמודד?
והכלי זה אמונה. להבין כוח מעשה וגיד לעמו. רש"י הראשון בבראשית, אם אתה תדע, אם עמו ידע, אז לא יאמרו אומות העולם ליסטים אתם שכבשתם ארץ שבעה עממים. לא יגידו. אבל אם אנחנו לא נדע, הם יגידו ואומרים ליסטים אתם. המפתח הוא בתוכנו. אני אומר את זה אולי בצורה יותר חריפה, המפתח הוא בכם. ברוך השם, עד היום, במאמצים לא פשוטים, הערכים ניצחו. בתש"ח, בצפת ובכל הארץ, לא היה נשק. הייתה אמונה, הייתה אחדות, הייתה מסירות נפש. היו ערכים גם לציבור הדתי, גם לציבור הכללי, וניצחנו. ששת הימים, אני זוכר, הייתי ילד. כמה שזה היה נשמע הזוי, כל העולם הבין שזה הסוף של מדינת ישראל. 10 מדינות עליה, פי 10 נשק, פי 1,000 חיילים, מה הסיכוי שלה? כשארצות הברית לא סיפקה לנו נשק בצרפת, לא הסכימה לספק לנו, אז מה, במה ננצח? אני הייתי ילד בן 10, לא מספיק עם רוחב מבט לשקלל את כל הנתונים. משהו אחד אני יודע, מה הייתה הרוח? הרוח הייתה הכי גבוה, לא רוח מחיים, בכלל לא, מלא אמונה, מלא עוצמה, מלא נחישות. והעולם ראה איך הרוח מנצחת, ממש כמו חנוכה. מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, זדים ביד עוסקי תורתך, ככה. זה מה שהיה בששת הימים, וזה מה שקורה 74 שנים. גויים גדולים ועצומים ממכה. ויהושע בן נון אומר להם, אחרי כיבוש רוב הארץ, אל תתבלבלו! איך אחד מנצח 1,000? זה מהאמונה, זה מהשכינה שבתוכם. כמו שהפסוק אומר, אני השם אלוקיך, מחזיק ימיניך, אומר לך, אל תירא, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אני עזרתיך נאום השם וגואלך נשת ישראל. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש, בעל פיפיות, תדוש הרים ותדוק, וגבעות כמוץ תשים, תזרם ורוח תסיים, וסערה תפיץ אותה, ואתה תגיד בה השם. קדוש ישראל תתעלל. כך אומר הנביא ישעיהו, בהקשר למאבק על ירושלים, בהמשך לפרק על נחמו נחמו עמי, אל תפחד, אל תראי תולעת יעקב, אל תראי ישראל, כי הנה משעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שביים. זה תלוי בעוצמות הנפשיות שנגייס, ובעוצמות הנפשיות שנצליח לתת ולהקרין לסביבותינו. זה תלוי בזה. שם הקרב, שם המלחמה, פה המשימה. ברור, בסוף משתמשים. יש פסוק במשלי, סוס מוכן ליום מלחמה ולאדוני התשועה. ויש תשובת הרשב"א שכותב, אנחנו לא אומרים השם ילחם לכם ואתם תחרישו. זה לא התכונה, לא זה מה שדוד המלך אומר, וגם לא כך הוא נהג. אבל הוא אומר לך, אל תתבלבל. אם אתה סומך על כיפת ברזל, אז יבוא לך ערבי ישראל, מה תעשה?
הם טוענים, הם אומרים מפורש, הם כותבים, יש דוח של ועדת המעקב העליונה של ערביי ישראל, כל ראשי הרשויות הערביות, הם אומרים מפורש, אתה חי בדמיון, דמיון המונים. אתם מדמיינים, אנחנו לא ערביי ישראל. אנחנו כולנו מצהירים, כל ראשי הרשויות הערבים, ועדת המעקב, אנחנו לא ערביי ישראל. אדוני הנשיא, אתה מתבלבל. אין פה נאום השבטים, אין פה שבט חילוני ושבט חרדי ושבט ציוני ושבט לא יודע מה, ערבי. זה לא נכון. אתם חיים, איך קוראים לזה? אופיום להמונים. אתם חיים בדמיון, אנחנו לא, אנחנו ערבים, פלסטינים, אנחנו וערביי עזה זה אחד, אנחנו וערביי יוש זה אחד, זה אנחנו אומרים, כותבים על נייר חום ומפרסמים בכל מדינת ישראל, זאת האמת, אל תחיו בדמיונות. אז למה הנשיא לא קרא את המסמך הזה? ודאי שקרה, אבל הוא מפחד ממנו. אז הוא מעדיף להגיד קורבנות שלום. אז הוא מעדיף להגיד, יש פה שני צדדים ניצים. בשקר אין לו רגליים. התפוצץ לנו עכשיו. שקר אין לו רגליים. אי אפשר כל החיים לחיות על אופיום. אומר הגר"א בספרו כל התור, ונקראה ירושלים עיר האמת. את ירושלים יורשים על ידי אמת, לא על ידי מריחה וטשטוש וכל הכלים האלה. ונקראה ירושלים עיר האמת. אומר המלחמה עכשיו, אומר לתלמידיו, כותב להם, מדריך אותם, היא מלחמה בין אמת לשקר. בעולם זה כך. כל העולם עכשיו, כל התקשורת העולמית מגויסת. אמת מול שקר. האם אנחנו טובחים ילדים? האם אנחנו העם הכי פחות מוסרי בעולם? או העם הכי מוסרי בעולם? כולנו יודעים, אין בעולם צבא ששולח אס-אמס לאנשים, אנחנו הולכים להפציץ את הבית, אין דבר כזה. ממזרח שמש עד מבואה, אין דבר כזה. אין. לא האמריקאים, לא הרוסים, לא האנגלים, לא הצרפתים, לא הטורקים, לא אף אחד. היחידים בגלובוס. שמזהירים את האנשים, תיזהרו. אני לא בטוח שזה נכון, אבל זה מה שעושים. ומה אומרים לך? אתה קניבל, רוצח ילדים. כמו שאמרו 2000 שנה, אתם יותר גרועים מקניבלים. אתם מערבים במצות שלכם דם של ילדים. יש יותר גרוע מזה? והעולם האמין בזה. והיד הוא למען ציון לא יחשה ולמען ירושלים לא אשקוט, עד יצא כנוג הצדקה וישועתה כלפית יבער. זה מלחמה ערכית, זאת מלחמה רוחנית. ואתם יכולים לנצח, כי אברהם היה אחד וניצח. והוא פעל בתנאים הרבה יותר קשים מאיתנו. ורבי עקיבא ניצח את האימפריה הרומאית. רשב"י ניצח. כי הרומאים ידעו שהסכנה הגדולה ביותר שיש להם היא מרשב"י. כמו ששמעתם כעת על מהשר הנגבי, על אימא שלו, שהיא אמרה, אתם טועים, אתם לא מבינים, הנשק זה המסוכן, הפה מנצח. והרומאים הבינו מה שהאנגלים לא הבינו, שהכי מסוכן זה רשב"י, שהכי מסוכן זה רבי עקיבא,
שהכי מסוכן זה רבי מאיר, ועליהם כתבו מבוקש. וגם היום הערבים יודעים שהכי מסוכן זה הגרעינים התורניים. והכי מסוכן זה אתם בעיניהם. ואנחנו אומרים, מי שנצח זה אתם. מי שנצח זה רבי עקיבא, מי שנצח זה רשב"י, מי שנצח זה רבי מאיר, מי שנצח זה מי שלומד את התורה שלהם, זה מי שדבק בערכים שלהם. הם אלה שינצחו. ובאמת מגיעות מחיאות כפיים סוערות לכל הגרעינים התורניים. כי מאלה שעומדות בראש החזית, הישיבה בלוד והמכינה בלוד והישיבה ברמלה והישיבה בעכו והישיבות בכל המקומות האלה, הם אלה שנותנים כוח. בלוד, אם אני טועה תגיד לי, 50,000 יהודים, 1,000 גרעין תורני ו-20,000 ערבים בערך. מי זה שעומד בפרץ ומגד על ה-50,000? רבי עקיבא, רשב"י, רבי מאיר ותלמידיהם. אני רוצה לומר לכם, אני מגיע מצפת. לפני 15-20 שנה היה שיטפון של ניסיונות של ערבים לרכוש דירות בצפת. ואני זוכר, התייעצתי עם אבא, הוא אמר לי, צא נגד זה בתוקף. זה היה, ראינו, מימון זר. אנשים באו, נתנו להם כסף, תרכוש פה, להפוך את צפת לעיר מעורבת. אמרתי, אני מצטער, רבי עקיבא, רבי שמעון, רבי מאיר ותלמידיהם אמרו, אסור, לא תכונן. כך כתוב, שולחן ערוך. רבי יוסף קארו, הרמב״ם, הגמרא, התורה, אמרו אסור. אמרו לי גזן, תבואו אותי למשפט. הייתי בבית משפט מחוזי, בבית משפט עליון, פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. מה יצא? כלום, הנה אני עומד לפניכם. צריכו לפטר אותי, מי לא קרא לפטר אותי? התנועה הרפורמית נלחמה בי. הם אמרו, אתה הבעיה. אני הבעיה. מזל שלא הלכנו, שלא עזבנו את רבי שמעון. שלא עזבנו את רבי עקיבא ולא את רבי יוסף קארו. מזל שהיינו צמודים לתורה שלהם. היום, תושבי צפת מאושרים. לא שוברים להם את המכוניות, לא סופרים להם את בתי הכנסת, לא צועקים להם בינה בישב תהיה פלסטין, לא זורקים להם בקבוקי תבערה לתוך הבתים. אבל מה חשב הבג"ץ? אנחנו שבט, יש פה כמה שבטים. דמיונות מול אמת. אומר הגר"א, זה המאבק. אם אתה מחזיק באמת, האמת בסוף תורה דרכה. הערכים מנצחים, האמת מנצחת, המסירות מנצחת. ולכן אני רוצה לומר לכל תלמידי המכינות היושבים כאן, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם עד בלי די. אתה לא שומע, אמן. אמן. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם כוח, אמונה, עוצמה, נחישות, שכל, קדושה, ניצחון, אור, אהבת ישראל, הצלחה בכל מעשה ידיכם, קלות טובות. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם, כי עם ישראל צריך אתכם עוצמתיים. מאירים! אמן!
שהתורה שלכם תפוץ חוצה. כמו רבי עקיבא, תקהילו קהילות ברבים. תלמדו את התורה. תאמרו אותה. בזוהר כמו רבי שמעון. במאור פנים כמו רבי מאיר. בבהירות כמו רבי יהודה. תגידו את האמת הזאת, כי האמת מנצחת. לפעמים יש מצב של ותשלך אמת ארצה. אבל לימדונו רבותינו, אמת מארץ תצמח. נגיד כולנו. עוד פעם. האמת בסוף צומחת. האמת בסוף מנצחת. ונקראה ירושלים עיר האמת. ולכן אומר הגר"א לתלמידיו, תזכרו טוב את שני הפסוקים. פסוק אחד, אל תפחדו מצרות, כי כל צרה זה כמו צירי לידה. את צרה היא ליעקב וממנה יבשע. לפני כן יש פסוק, מדוע ראיתי כל גבר וידיו על חלציו כיולדה? שאלו מהאירוע, האם הוא בן זכר? אוי, כי גדול היום ההוא, כי את צרה היא ליעקב וממנה יבשע. והפסוק השני, אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שביים. ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחריד. את שני הפסוקים האלה הוא שינן לתלמידיו, אלה שבאו לרשת את ארץ ישראל לפני 200 שנה. ובמסירות הם בנו את ירושלים ואת צפת ואת טבריה ואת חברון ואת ראש פינה ואת פתח תקווה ואת כל היישוב הישן שהיה בסיס ליישוב החדש. וגם אנחנו אוחזים באותן נבואות שאמר ירמיהו פרק למד, היינו שם. אותן נבואות שמחזקות את ישראל, אותן נבואות שאמר ישעיהו פרק מ"א, היינו שם. אותן נבואות שמדריכות את הדרך שאנחנו לומדים אותן לא רק לעצמנו, אלא להקהיל קהילות ברבים. את הסוד הזה ידע רבי עקיבא, שמה שיש לו, מה שהוא למד מרב לזה ורבי יהושע, עם ישראל צריך לדעת. וכך ננצח את רומא, וצדק. אנחנו לא במאבק מול רומא, גם מול רומא. אנחנו צריכים לדעת, קודם כל לחזק בתוכנו את האחים האהובים שלנו, שלא זכו כמותכם ללמוד מרב לזה ורבי יהושע, ולא זכו ללמוד כמו מרבי עקיבא ומרבי שמעון ומרבי מאיר ומהתורה שלהם ומרבותיכם בישיבות. לא זכו. תפקידנו לקחת את האור שלמדתם בישיבה, להקהיל קהילות ברבים, וכך ננצח. אמן ואמן. הרב ירמיהו, אני שמעתי בשם האבא, הוא אמר, השבעתי אתכם בנות ירושלים, תבנו את ירושלים, שייח' ג'ראח. אז אנחנו, תודה רבה.